זה סיפור על איזה מישהי שבעיר קראו לו סולו ובקם קראו לו סולומון. הוא אפילו לא חיכה שהם ירדו מהטיסה וכבר בדיוטי הוא התחיל לתקוף. אז אם רק תיתן מבט קטן הוא הבטיח, הוא יבנה להביא לך חלומות. בוא נשנה את האווירה ותצאי מהדירה ותעברי כבר למושב רשפון. די קרבוני קוצ'ו פרד נה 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 נה. איך היא אוהבת לטרוף, שים לי זיתים בלי סוף. והיא פתאום מבינה למה היא נכנסה, שבכולם הוא מתחיל לנזוף. איך היא אוהבת את הילד, מחבר את הבדיחות וסוגר להגשות. כל יום הוא קורא לה מטורפת, תכבי את הטלפון, די לחפור אני רוצה לישון. כשהיא עוברת לרשפון אז פתאום בא לו לרקוד, נוסעת לחולון אז פתאום בא לו לבכות. עוברת לרשפון אז פתאום בא לו לרקוד, נוסעת לחולון אז פתאום בא לו לבכות. כשהם חזרו מהאינדובן הוא פתח את הכספת, הוא הציע בסלון, היא חשבה היא מתעלפת, בבית הוא מכין לה אוכל ריק עם קצפת. אז איך עוד לא הבנת לאיזה חבר'ה את נכנסת? עם מזרחית יש וואי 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 ולחתן תגידו וואי וואי וואי. לא מדבר אליה כבש, לא מדבר אליה רפת, תדבר איתה יש שהיא אוהבת את הילד, מחבר את הבדיחות וסוגר להגשות. כל יום הוא קורא לה מטורפת, תכבי את הטלפון, די לחפור אני רוצה לישון. כשהיא עוברת לרשפון אז פתאום בא לו לרקוד, נוסעת לחולון אז פתאום בא לו לבכות. עוברת לרשפון אז פתאום בא לו לרקוד, נוסעת לחולון אז פתאום בא לו לבכות. וואלה נועה תחנכי אותו, רק את מצליחה לסבול אותו, ואנחנו אוהבים המון, רק רוצים לומר לכם שוב איך היא אוהבת את הילד, מחבר את הבדיחות וסוגר להגשות. כל יום הוא קורא לה מטורפת, תכבי את הטלפון, די לחפור אני רוצה לישון. כשהיא עוברת לרשפון אז פתאום בא לו לרקוד, נוסעת לחולון אז פתאום בא לו לבכות. עוברת לרשפון אז פתאום בא לו לרקוד, נוסעת לחולון אז פתאום בא לו לבכות. איך היא אוהבת את הילד, מחבר את הבדיחות וסוגר להגשות. כל יום הוא קורא לה מטורפת, תכבי את הטלפון, די לחפור אני רוצה לישון. כשהיא עוברת לרשפון אז פתאום בא לו לרקוד, נוסעת לחולון אז פתאום בא לו לבכות. עוברת לרשפון אז פתאום בא לו לרקוד, נוסעת לחולון אז פתאום בא לו לבכות. ג'יפים 2016